שלם על זה ביוקר, כי בוזגלו יפקיע שער גדול, איזו הגנה אומלך. Breaking in, shaping up, then checking out on the prison bus. This is it, the apocalypse. I'm waking up, תראה את הכדור הזה, אם זה הולך להיות 3-0, בן חיים 3-0 למכבי תל אביב. עכשיו זה הופך להיות... ניחא, בן חיים, זה הצוות שכבש את שער היתרון, זה חוזר לניחא, עכשיו ריקן בועט! 2-0 למכבי תל אביב! ריקן עושה את זה כמו חזור! של ברוסו, ברוסו אל אזולאי, אזולאי אל השער, והכדור נכנס!